בדיוק. אני עוסקת הרבה מאוד שנים בתחום השיקום. אני אדבר כאן היום בשמי ובשם אורנה שמר, שבגלל סיבות אישיות לא הצליחה להגיע לכאן, אבל אנחנו מייצגות את אותה תפיסה. ובעצם מה שאני רוצה לשתף, מה שרצינו לשתף אתכם היום, זה איזשהו עניין אישי שהיה לנו, אני מניחה שלא רק לנו, אבל מה? תודה. אוקיי. זה בסדר, אני אוציא את המיקרופון? קשה לי עם העמידה. בעצם רצינו לשתף אתכם באיזושהי התנסות שלנו או חוויה אישית שלנו במתודה הזאת של למידה מהצלחות, ואולי כמה תובנות מהתהליך הזה. אני בטוחה שלכולנו יש תובנות מזה, אבל רגע הסיפור האישי שלנו. ולשאול אתכם רגע לפני שאני מתחילה, כמה מכם מכירים את המתודה, את הלמידה מהצלחות? אוקיי, יופי. טוב לדעת. אז אני לא ארחיב עליה הרבה, אבל כן לצאת מתוך נקודת הנחה שתפיסת התפיסה שממנה אנחנו באות היא תפיסת ההחלמה. זה לא משהו שאנחנו צריכים להציג כאן מה זה, אבל לפחות לתפיסתנו, בנקודה שבה אני התחברתי למקום הזה, הערך המרכזי אומר, הזכות של האדם, כל אדם אגב, לחיות חיים בעלי משמעות, ולא משנה עם איזה מגבלה הוא מתמודד. ומתוך המקום הזה, לפחות לתחושתי כאשת מקצוע בתחום השיקום, הרגשתי כמו רבים מחבריי, שאני מחפשת כלים, שאני מחפשת משהו מובנה יותר, כי ההגדרה הזאת של ההחלמה היא הגדרה שאנחנו מאוד בקלות רוצים לאמץ אותה, היא משהו שמאוד קל לנו לראות את עצמנו ככאלה ששואפים לערכי ההחלמה, אבל לצד זה יש גם איזשהו קושי לממש אותו, כי הפרקטיקה שלו, אנחנו הולכים ומפתחים יותר ויותר פרקטיקות ואנחנו מחפשים את הכלים האלה. אז בעצם למידה מהצלחות, למי שמכיר את המתודה, אני רק אגיד על זה שתי מילים על המתודה הזאת. היא בעצם מבוססת על תפיסתו של פרופסור יונה רוזנפלד, שראה את הצורך או את הכוח ביכולת שלנו לעבוד דרך היכרות עם הכוח ועם ההצלחות. הוא יחד עם חבריו פיתחו מתודה מאוד מאוד מובנית של שאלות, שהמטרה שלהם היא בעצם בשלב הראשון לזהות מהי הצלחה. ואני רגע מסמנת לעצמנו את המקום הזה, כי הוא לא פשוט בכלל. זאת אומרת, אם המוקד הראשון, אגב, בדומה לתפיסת ההחלמה, אם המוקד הראשון הוא לדבר על מה זה הדבר הזה, מה זה המשמעות הזאת שאני מחפשת, מה זה חיים בעלי משמעות, באופן דומה שאנחנו מנסים ומחפשים או מתחילים לדבר את שפת ההצלחות, זה לא כזה פשוט, כי לדבר מהי הצלחה, זה כבר שיח שאני צריך לנהל עם עצמי. ואם רגע נהיה כנים עם עצמנו, כמה אנחנו עוצרים לדבר על ההצלחות שלנו, ומה זאת הצלחה, ובעיניי מי זאת הצלחה, האם זאת הצלחה ראויה? זאת אומרת, יש כאן הרבה מאוד שאלות, אפילו סביב השאלה הפשוטה הזאת של איפה אתה מגדיר את ההצלחה שלך ואת מה אנחנו הולכים לנתח. מה שהמתודה עושה באופן מובנה של 10 שלבים, אני אציג את זה אחד הדרך תיאור מקרה, זה יהיה ברור יותר, היא בעצם עוסקת ביכולת של האדם לקחת אחריות על ההצלחות שאותם הוא מזהה כהצלחות. אז השלב הראשון זה לזהות את ההצלחה, השלב השני בא ואומר, איפה החלק שלך בהצלחות? איזה פעולות עשית כדי להשפיע על ההצלחה הזאת, ולא המשימה הייתה קלה או היקום היה נחמד אליי, אלא מה החלק שלי בניחוס ההצלחה הזאת, או בעובדה שהייתה פה איזושהי הצלחה. וזה תהליך לא פשוט שחלק ממנו במתודה מדבר על הפעולות שעשית, על פעולות לא הרגשתי, ניסיתי, שאפתי, הלכתי, קניתי, אמרתי, עשיתי, אוקיי? והמטרה של כל המתודה הזאת היא בסופו של דבר להגיע לאיזשהם עקרונות שלא אני המתשאל מגיע אליהם, אלא האדם מגיע אליהם, איזשהם עקרונות שעליהם הוא יכול להתבסס ומהם הוא יכול ללמוד לדברים הבאים בחייו. יצרתי איזושהי הצלחה, למדתי את הפעולות, זיהיתי את הפעולות שאני עשיתי, ניחסתי לעצמי את ההצלחה הזאת, ומתוך כל זה איזשהו מכנה משותף, מה העיקרון, מה הדבר שמתוך ההסתכלות הזאת, ההתבוננות הזאת על ההצלחות שלי, אני יכול להשתמש בו לתחומי חיים אחרים, לא היום כאן ועכשיו, אלא למקומות האחרים, קצת העברה של זה. אז כשאני התחלתי ללמוד את למידה מההצלחות, שאלתי את עצמי, כמו אני מניחה, לא הייתי שם לבד, שאלתי את עצמי, מה זה יחדש לי בעצם? וככל שהתחלתי לעבוד עם זה יותר ובחרתי לאמץ את זה ולהתנסות בזה ולא רק לשמוע את זה תיאורטית, גיליתי שזה נותן לי מתודה מאוד מאוד מובנית
להתעסק בשאלה שאני חושבת שגם בתפיסת ההחלמה אנחנו מנסים להתעסק בה, ולאט לאט התחלתי לראות יותר ויותר ברור את הקשר בין תפיסת ההחלמה ללמידה מהצלחות. אז רגע, אני אתן לכם שתיים או שלוש נקודות של דמיון בין העולם, למה זה כל כך מתחבר לנו בקלות. הדבר הראשון, תפיסת ההחלמה, רגע. יש פה איזושהי, למי שפחות מכיר, יש פה את השלבים של המתודה. מי שירצה, אני אשלח לו את המתודה, כי יונה רוזנפלד מאוד בנדיבות מדבר על הלמידה מהצלחות, לא כהכל, לא הכל או לא כלום. אז הוא מאוד משתף בידע הזה. אלה השלבים שלה, מאוד מובנים. תיאור, איתור ההצלחה, דיבור עליה. אז כמה קווי דמיון, ואחרי זה אני אספר דרך סיפור של מפגש עם אדם, איך זה בא אצלי לפחות לידי ביטוי, ההתחברות להצלחות. אז בואו נדבר רגע על ההגדרה הראשונה שמדברת על זה שהאמונה, כי בכל אדם, בכל אחד, תמונה היכולת להצליח. זאת הנחה שעומדת בבסיס הלמידה מההצלחות, התיאוריה של הלמידה מההצלחות, היא עומדת גם בבסיס העשייה שלנו בעשייה מוכוונת החלמה, כי בלי האמונה שיש את היכולת או יש את הפוטנציאל להצלחה, התקווה, אין לנו בעצם, אני אומרת את זה רגע, העמדה האישית שלי, אין פה יותר מדי תקווה לעבודה. זאת אומרת, אם אני לא מאמינה שיש באדם שאני עובדת איתו פוטנציאל, גם להשתנות אבל גם להצלחה, והצלחה היא בעיני המתבונן, היא לא הצלחה בעיניי. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על הצלחה, זה לא באיך שאני כאשת מקצוע מגדירה את ההצלחה, אלא מהי הצלחה בעיני האדם שאותו אני מלווה ואיתו אני עובדת, לא ברורה מאליה, וגם פה יש הרבה מאוד עבודה על הדבר הזה, אבל התפיסה הזאת שאנחנו מדברים על הכוחות וזיהוי הכוחות, היא עומדת גם בבסיס תפיסת ההחלמה. אני אתן כאן עוד דוגמה אחת על חשיבותו של ידע מוכוון פעילות. תפיסת ההחלמה מדברת על האקטיביות של האדם, זאת אומרת, התהליך שהאדם עובר הוא לא התהליך שלי כאיש מקצוע, זה שם עליי הרבה מאוד אחריות בלשים בצד את מה שאני חושבת נכון, מה הדרך הנכונה וכולי, אני חושבת שקודמי דיבר על זה, ולשמוע באמת, ולשמוע באמת זה לא פשוט. אבל מעבר לזה, ההחלמה מדברת על היכולת של האדם לעשות איזושהי דרך, לא דרך שלי המטפלת, אלא דרך של האדם מפסיביות לאקטיבי. מי להיות אדם פסיבי שאולי מקובל יותר במודל הרפואי, למקום שבו האדם לוקח, לא רק לוקח, מוביל את התהליך הזה, הופך להיות אקטיבי. ותפיסת הלמידה מההצלחות מדברת על דברים מאוד מאוד דומים, בעצם מחייבת דרך השאלות ודרך התחקור, התשאול, מחייב את האדם לקחת על הדבר הזה אחריות מלאה, זה שלו, זה לא שלי המתשאלת, ולשאול איזה פעולה אקטיבית עשיתי כדי להגיע לאותו מקום של הצלחה. אני לא הולכת לעבור על כל העקרונות, אבל יש כאן הרבה כאלה, בעיקר בגלל השעה. עוד דבר אחד שכן חשוב לי לשים כאן זה המילים. הרבה פעמים שאנחנו עוסקים, משתמשים רק במילה, המילה יוצרת התנגדות. עוד לפני ששמעתי מה זה אומר, שימון דיבר קודם על ההבדל בין הבראה להחלמה. הרבה פעמים שאנחנו מדברים, אומרים את המילה החלמה, זה האדם ששומע. האדם ששומע את המילה, לתפיסתו, הוא יודע מה זאת החלמה. זה לא אותו דבר. זאת אומרת, ההחלמה שאנחנו מדברים עליה, אותה החלמה שכולנו שואפים אליה, המקום של חיים בעלי משמעות, מדברת על recovery, לא על cure. והמקום הזה הוא ברור למי ששואף להיות כזה, אבל המילה מאוד מאוד מבלבלת. גם כשאנחנו מדברים על המילה הצלחה, היא גם מעוררת הרבה מאוד התנגדות. כשאני באה ושואלת אדם שנמצא במשברים הכי קשים בחייו, בוא נדבר על הצלחות, לא פשוט. זה לא פשוט כי על מה את מדברת איתי כרגע? אז אפילו היכולת לתווך את זה, או היכולת להתעסק במונחים האלה באופן קצת אחר, היא מורכבת בשני העולמות האלה, בשתי הגישות האלה. אז אני רוצה בעצם לתת דוגמה אחת של איזשהו תהליך שבו בחרתי יחד עם המודרכת שלי להשתמש בתפיסה הזאת, וקצת ממש ממש בקצרה לתאר מה זה עשה. אז אני רוצה רגע שתדמיינו, בסדר? אני יודעת שזה, אל תעצמו עיניים כי בטח תרדמו, זאת שעה קשה. אבל תנסו לדמיין. סיפור אמיתי, אני רוצה רגע שתדמיינו את נטלי, היא אשת מקצוע בתחום השיקום שעובדת בשירות התעסוקה הנתמכת, והיא מלווה את יוליה. יוליה מקבלת שירות באותו שירות של תעסוקה נתמכת, כמובן שמות בדואים, ויוליה
קיבלה הרבה מאוד שירותים, הרבה מאוד שירותים בתחום השיקום, היא מגיעה לאותה מלווה בתעסוקה הנתמכת, בחורה צעירה, 32, והציטוט הראשון שהיא אומרת, וזאת העובדת, עובדת השיקום מספרת, יוליה אומרת, הייתי בכל המסגרות האפשריות ואף פעם, אף פעם לא באמת הצליחו לעזור לי. אני חולה מאוד ואף אחד לא מבין את זה. הם עוברות איזשהו תהליך, ובתהליך הזה יוליה מספרת בעצם שהיא רוצה לעבוד ולהשתלב בעבודה כמטפלת בקשישים, היא עשתה את זה בעבר. אני מספרת לכם את מה שהיא אומרת, כי אני בעצם רוצה להמחיש דרך זה את השינוי או את את ההבנה של מה זה אומר, כי יש פה, מה? היי דנה, תודה. כי באמירה הפשוטה הזאת רוצה להשתלב בעולם העבודה, בעבודה כמטפלת בקשישים, יש כאן הרבה מאוד משמעות שרק האמירה הזאת לא מספיקה. זאת אומרת, היכולת להבין מאוד לעומק מה זה אומר בשבילה, מה המשמעות האישית שלה לעבוד בקשישים, גילינו עם הזמן כמה זה היה משמעותי. היא מצאה עבודה, אני מקצרת לכם תהליכים, זה לקח זמן, זה לא קרה ברגע. אותה עובדת תעסוקה נתמכת מצאה יחד איתה עבודה, והתובנה או החוויה הראשונה שיוליה מספרת אחרי השבוע הראשון בעבודה, היא אומרת, היה בסדר בעבודה, אבל זה רק בגלל שהם נורא נחמדים והם מבינים שאני חולה. האמירה הזאת, לפחות שנטלי, עובדת השיקום, הביאה את זה להדרכה, נורא תסכלה את נטלי, כי החוויה שלה הייתה, זה שזה נורא, אני אומרת את זה מאוד בכנות, זה מאוד תסכל אותה, כי הם עברו תהליך מאוד מאוד ארוך, ושוב ושוב הייתה מין תחושה כזאת שזה לא קשור, זה לא קשור ליוליה בשום צורה, כל מה שקורה שם בעבודה קשור לעבודה, זאת אומרת זה הם, זה הם נחמדים, זה הם מכילים, זה הם אמפתיים, אבל אין כאן שום קשר ליוליה. המודרכת, אותה עובדת שיקום, הביאה בעצם להדרכה את התחושה של תסכול מאוד גדול ואיזושהי תקיעות. ואז שיש תקיעות, אנחנו מנסים דרך אחרת, כי אמרו את זה לפניי, אם אתה תקוע, תמשיך לעשות אותו דבר, תגיע לאותו מקום, ואנחנו חושבות על אולי לפתוח, לנסות את תפיסת, את למידה מההצלחות, כמובן שלא, כן, אתם מכירים, יכולים לדמיין את הדיאלוג, והיא בוחרת בכל זאת לנסות. השיחה הראשונה של נטלי עם יוליה יוצרת אצל יוליה בלבול מאוד גדול, כי פתאום זאת שאלה חדשה, במה הצלחת? בואי רגע נדבר על הצלחה אחת שאותה את יכולה לזהות כהצלחה. זה יוצר בלבול מאוד גדול אצל יוליה, והחוויה של נטלי מהשיחה הראשונה על הצלחות הוא היה כאילו היא מעולם לא התבקשה להתייחס להצלחות שלה. כאילו אין לה. זה כאילו, יש לה הצלחות. העניין הוא איך אתה מאפשר לאדם להתחיל ולבחון את חייו ולזהות את חייו מתוך שפה שיש בתוך כל הדבר הזה גם איזה שהן הצלחות. אז נטלי חווה את יוליה כאדם שלא מכיר את עצמו בכלל דרך חדשת ההצלחות. זו שפה חדשה. אגב, זו שפה חדשה לרבים מאיתנו, השפה הזאת של ההצלחות. אז איך זה נראה פרקטית? מה קרה שם מעבר לשיחה הזאת? אז לפני אני בעצם מנסה לתאר כרגע את עשרת השלבים בויז' מהיר, דרך פרקטיקה. אז השלב הראשון זה איך היא מתחילה לדבר על עצמה בעולם העבודה. היא מגדירה את עצמה או מתארת את עצמה בדרך כלל כאדם פסיבי, כאדם שאומרים לו מה לעשות והוא עושה מובל. אוקיי? מילה קשה, אני יודעת. בעצם, טוב, זה לא ארגונומי, אפרופו יום הארגונומי הבינלאומי. היא נטטה לעשות רק מה שאומרים לה, היא מצאה את עצמה שעות רבות ביום ללא מס, היא הייתה מאוד מתוסכלת, אבל היא לא שיתפה אף אחד בתסכול שלה. הדיירים בבית אבות שבו היא עבדה לא פנו אליה, והיא ביקשה חיזוקים ואישורים על כל תגובה שלה לעשייה. אני נותנת לכם את הדוגמה הזאת, כי בשלב הראשון של המתודה אנחנו עסוקים בלעשות הבחנה מאוד ברורה בין לפני ההצלחה ואחרי ההצלחה. מה זאת הצלחה בשבילה? יוליה מגדירה הצלחה או מזהה הצלחה אחת, היא אומרת, הצלחתי, לא היה פשוט להגיע לדבר הזה, אבל הצלחתי ליטול יוזמה ולהכיל את הדייר. זאת אומרת, אני יזמתי, בניגוד לפעמים קודמות, אני יזמתי והכלתי את הדייר. השיח אגב פה מאחורי הראש עם נטלי אומרת האם זאת הצלחה, זאת הצלחה, לגמרי הצלחה, כי העניין הוא הצלחה בעיני האדם ובעיני יוליה, וזה לא משנה כרגע איך זה נראה כלפי חוץ, היכולת לזהות את זה כהצלחה היא העניין.
לאט לאט היא מתחילה לזהות עוד דיירים, זאת אומרת היא התחילה באחד, היא מתחילה לזהות עוד דיירים שיכולה לעזור בהכלה שלהם. היא מתחילה גם לשבת עם מטפלים. עכשיו מה שאנחנו עושים בשלב הזה על פי המתודה זה לזהות פעולות. זאת אומרת אנחנו פעולות אקטיביות שהיא עשתה כדי להסביר את ההצלחה הזאת. מה היה תלוי בה? לא בעולם ולא באנשים הנחמדים במקום העבודה, אלא רק בה. היא יושבת עם המטפלים האחרים וכמוהם היא גם עוזרת בניקיונו של האדם, היא גם יוצרת קשר עם בני המשפחה שבאים לבקר אותו. עוד פעולות, היא מתבוננת כיצד מטפלות אחרות מבצעות את הפעולות ולומדת מהם. היא מתרגלת ההכלה לצד מטפלת, היא מבקשת באופן יזום משובים, אבל זה בא מתוך הצורך במשובים, היא יודעת למה היא עושה את זה. היא יוזמת פנייה לאחות האחראית ומבקשת להכיל בעצמה. כל מה שמתואר כאן כרגע זה פעולות, זה לא רציתי, שאפתי, אני אשתדל, עשיתי. אז היא שומרת על כל שלבי המטלה, היא מרחיבה את היוזמה לניקוי הדייר, זה בעצם לתרגם את כל מה שהיא עשתה למכנים משותפים. השיא של הדבר הזה בעצם זה ההבנה שזיהוי לא מספיק. זאת אומרת, זה שאמרתי, אוקיי, הצלחתי, פעם, פעמיים עשיתי גם כמה דברים, הוא לא מספיק. הדבר המשמעותי או הערך של כל המתודה הזאת מדבר על איזושהי יצירה של עקרונות. למשל, יציאה למשימה חדשה תתאפשר רק שאני אבין אותה עד סופה. מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שאני צריכה להבין אותה, לשאול את כל פרטי המטלה ואז לצאת אליה. זה עיקרון, אוקיי? עיקרון שאפשר לה כאן הצלחה, כי לפני כל פעולה היא הבינה את זה הרבה יותר לעומק, היא לא הייתה צריכה משוב על כל דבר. בעצם ההבנה אפשר לה להתמיד בזה, בלא לבקש משוב על כל דבר שהיא עושה, אלא באמת לסמוך יותר על עצמה. לתרגל, לפנות אקטיבית, משימות מורכבות מתחילות ממשימות שיש לי משימה מורכבת, להתחיל לפרק אותה למשימות קטנות. בסדר? זה עבד בשבילה שהתחילה לעבוד רק עם דייר אחד ואחרי זה עם הרבה דיירים. זה יכול לעבוד בשבילה גם במקומות אחרים. איפה באו לידי ביטוי? אני עושה לכם תהליך, הצצה לתהליך שלקח הרבה מאוד זמן, אבל איפה כן פגשנו לתפיסתנו לפחות את ערכי ההחלמה בעבודה שלה? אז יוליה, מתוך העבודה שלה כמטפלת בקשישים, מתחילה בהדרגה לאמת זהות חיובית. זאת אומרת, זה לא רק אני חולה, אני לא יכולה, אלא איפה בכל העשייה שלי או איפה במי שאני, יש לי גם מרכיבים חיוביים וזה ליצור זהות חיובית. לא בהכרח חדשה, אני לא יודע מה הייתה קודם, אבל זהות חיובית. תפקיד המטפלת הייתה, גילינו עם הזמן שיש לו הרבה מאוד משמעויות, יש לה הרבה מאוד משמעויות מעבר לאמירה הזאת, אני מטפלת בקשישים, זה שהיא התחילה לייחס לזה יותר משמעות, והיא סיפרה לנו עם הזמן שסבתה מאוד חולה, ודרך העבודה כמטפלת בקשישים, הרבה מאוד מונחים בעולם העבודה היא יכלה ליישם בבית, ליישם ביחד עם סבתה, ואז זה הפך להיות למשהו, לתפקיד מאוד משמעותי גם עבורה מול סבתא. אז יש לנו זהות חיובית, יש לנו משמעות, הכל מוכר לנו מעולם ההחלמה. כל ההתנסויות האלה עוררו בתקווה. אני מזכירה לכם את האמירה הראשונה שלה, כזו אני, בגדול, לגבי הסיכוי שאולי פעם זה יכול להיות אחרת. ושאנחנו מדברים על תקווה בעולם ההחלמה, אנחנו מדברים על האמונה שמשהו יכול להשתנות. אוקיי? אז זה לא לעד יישאר ככה. יוליה מתחילה לתאר סיכוי שאולי פעם זה יכול להיות אחרת. אולי באמת יכולה להיות מטפלת בקשישים, אולי לא רק חולה, אולי גם יצרנית ותורמת. בנוסף, יוליה מקבלת עליה איזושהי אחריות נוספת. כשאנחנו מדברים על ערך ההחלמה שמדבר על לקיחת אחריות על חיי, היא לא חייבת לעשות את זה. אחריות זה לא מתוך המקום של תקחי אחריות על עוד תפקיד, אלא הבנה שיש לי את כל מה שאני צריכה לעשות כדי להניע את זה, כדי ליזום את זה, כדי להיות גם אגב מסוגלת לטעות בדרך, לקחת את הסיכון הזה ולקחת אחריות על הדרך שאותה אני עושה. אז מה עבד בשבילי? כשהתחלנו לדבר עם אנשים שרצו ללמוד למידה מההצלחות או שהכירו את זה, אמרו, רגע, למידה מההצלחות זה משהו שאנחנו עושים מאז ומעולם. כאילו אינטואיטיבית זה נשמע לנו נורא נורא נכון. גם לי זה נשמע אינטואיטיבית נורא נכון. אגב, באינטואיציה אין שום דבר רע, אבל היכולת להבין שלדבר על הצלחות כמו לדבר על החלמה, זה לא מספיק להאמין בזה, אלא אתה גם צריך להיות מסוגל להתמיד בזה, ולעשות את זה באופן
שאתה גם יודע לנהל את זה, והוא לא נגמר ב, אוקיי, בוא דבר איתי על הצלחות, בזה זה נגמר, אלא אתה יכול לעשות עם זה עוד איזושהי דרך מובנית וברורה, שבסופה יש לאדם כלי לנהל את החיים שלו, או להניע את החיים שלו לכיוון שאליו הוא בוחר. והדבר השני שמאוד עבד בשבילי, זה המתודה, כאיזושהי הבנייה של תהליך שהוא חמקמק, כאילו הדבר הזה שנקרא חיים בעלי משמעות, זה חמקמק, זה לא פשוט, והיכולת להכניס משהו מובנה בתוך זה, אפילו עבורי כאיש מקצוע, עבדה לי מאוד נכון. זהו נראה לי, תודה רבה.